סימן טוב סמך זין, סעיף י"ב בדברי הרמב"ם. אומר הרמב"ם, ויש מי שמתיר אפילו במליגת תרנגולים, משום דאמרינן שמאחר כך נפלה לשם. יש מי שמתיר תרנגולים שנמלגו, שנשרו במים חמים, ואחר כך נמצא שם חיטה, שהתרנגולים מותרים, שלא כפי שיטת השולחן ערוך שהתרנגולים אסורים. ולמה? מסביר הרמב"ם, משום דאמרינן שמא אחר כך נפלה לשם. אנחנו תולים להקל שמא החיטה נפלה לתוך המים החמים לאחר שהתרנגולים הוצאו משם. ממילא התרנגולים נשארים ביתרם. למה תולים להקל? מסביר המשנה ברורה, נקרא בפנים, רוצה לא אמר, כיוון דמשהו מדרבנן, מהתורה חמץ דומה לשאר איסורים שמתבטלים בשישים. אם יש ביתר שישים מול האיסור, האיסור בטל. בתרנגולת יש שישים מול החיטה. רק מדרבנן חמץ אוסר אפילו במשהו, ומכיוון שהאיסור כאן הוא רק מדרבנן, לכן מקילים בספק ואומרים, תולים, שהחיטה נפלה לאחר שהתרנגולים כבר לא היו בתוך המים. ועדין, אם תרנגולת עדיין במים אלא שהמים נצטננו, גם תולים להקל שהחיטה נפלה בעת שהמים הצטננו, ומותר לדעת המתירים בצונן. עוד אומר הרמב"ם, ויש מי שאוסר בשאר בשר ומתיר בתרנגולת בכוח ספק ספייקה. יש מי שאומר שבשר שנשרה בתוך מים חמים ואחר כך מצאו שם חיטה, הבשר נאסר. אבל תרנגולת שנשרתה במים חמים ואחר כך מצאו במים החמים חיטה, תרנגולת מותרת מכוח ספק ספייקה. למה? איזה ספק ספייקה יש בתרנגולת שאין בבשר? המשנה ברורה מסביר שבתרנגולת יש ספק ספייקה, אולי החיטה היא מהתרנגולת עצמה. ואז החיטה כבר נתעקלה במעיה של התרנגולת, וחיטה שנתעקלה אינה מחמיצה. אז יש כאן שתי ספקות, אז מכוח ספק ספייקה, מקילים בתרנגולת יותר מבשר. כי בתרנגולת יש ספק אחד, אולי החיטה היא מהתרנגולת עצמה והיא נתעקלה והיא לא מחמיצה. ספק נוסף, אולי החיטה נפלה לאחר שהתרנגולת כבר לא הייתה במים החמים? לכן תרנגולת קלה יותר. מה סובר השולחן ערוך? המשנה ברורה מסביר שהשולחן ערוך שאוסר תרנגולת שנמלגה במים חמים שאחר כך נמצא שם חיטה. השולחן ערוך סובר שחיטה שהייתה במאה של התרנגולת, הדין הוא שהיא מחמיצה. אומר הרמב"ם, ולעניין מנהג נראה לאסור בשאר בשר או בחיטה שלמה אפילו בתרנגולת. כאשר רואים שהחיטה שלמה, מסביר המשנה ברורה, אז החיטה לא נתקלה במאה של התרנגולת. ממילא התרנגולת אסורה. ואותו דבר בשר שנשאר במים חמים, שאחר כך נמצא שם חיטה, הבשר אסור. ודווקא אם נמלגו תרנגולים, דהיינו שהיו המים חמים, אבל אם היו צוננים ושרו שם תרנגולים, אין לאסור מספיק. דהיינו, בשר או תרנגולים שנשרו בתוך מים צוננים, ואחר כך נמצא שם חיטה, ואנחנו חוששים לומר, אולי החיטה שהתה במים יחד עם התרנגולים או הבשר, בספק, מכיוון שמדובר במים צוננים, אנחנו מקילים לומר שהחיטה נפלה לתוך המים לאחר שהבשר או תרנגולים כבר לא היו בתוך המים. כלומר, הרמב"ם סובר כאן שגם שריה של תרנגולים עם חיטה במים צוננים, הדין הוא שהתרנגולים נאסרים. שלא כמו השיטה שראינו לעיל, שיטת השולחן ערוך בשיטה הראשונה, שצונן לעולם אינו אוסר. הרמב"ם כאן הולך בשיטת הדעה השנייה שהובאה בשולחן ערוך, שגם אם המים צוננים, תרנגולת או בשר שנשרו במים עם חיטה, גם אם המים צוננים, התרנגולת או הבשר נאסרים. ועל זה אומר הרמב"ם, שאם יש ספק לומר אולי החיטה נפלה שמה לאחר התרנגולת, לאחר הבשר, מספק לא אוסרים במים צוננים. אבל המשנה ברורה מביא שיש כאלה שמתירים לגמרי, יש כאלה שמתירים בכל מקרה את התרנגולת או את הבשר, גם אם החיטה נשרתה איתם יחד בתוך המים, כי צונן לא אוסר. ומספיק, ובמקום דאי כלמי מרשם הניתקל החיטה בתרנגולת,
כגון שהיא שבורה, אפילו במליגה יש להתיר מכוח ספק ספק. מיהו? אם נתערבו התערובות ויש הפסד מרובה מנת שמחת יום טוב, יש להקל בכל זה מספקות איסור דרבנן שהוא משהו. כל מה שלמדנו כאן לאסור, תרנגולת שנשרתה במים חמים, בשר שנשרה במים חמים ואחר כך מצאו שם חיטה, אוסרים את הבשר עצמו, את התרנגולת עצמה. אבל אם התרנגולת או הבשר יתערבו בתבשיל אחר, אותו תבשיל מותר בפסח. כיוון שכל איסור משהו רק מדרבנן, אז אוסרים את המאכל עצמו, אבל לא אוסרים את התערובת של אותו מאכל. ויש להתיר שאר תבשילים שיש בהם תערובות מאותו תבשיל של הבשר שנשרה במים או נמלג. המשנה ברורה מביא שאותו תבשיל גם בהפסד מרובה ומנת שמחת יום טוב, משמע שהוא אסור בספק אחד דרבנן. אבל בספק ספק מותר אף בלא הפסד מרובה. וכל זה בספק ספק איסור משהו שהוא דרבנן. אבל בספק ספק שאיסור תורה יש להתיר. יש להתיר להשעות, יש להתיר למכור, אבל לא באכילה. אבל דווקא איפה שאפשר להשעות, אבל אם המאכל יתקלקל עם ישעות או לאחר פסח, יש להתיר בספי ספקי באיסור תורה גם באכילה בפסח עצמו.